אז אנחנו uh, נמשיך, אופ, רגע, אוקיי. אז אנחנו נמשיך, ואנחנו בעצם הגענו להרצאה האחרונה uh, בתוך יום העיון הזה, וההרצאה הזאת uh, תהיה בעצם הרצאה שתעסוק ב-PTSD, הפרעת לחץ uh, פוסט-טראומטית. רק שואלת, רק שואלת, אם זכרת להתחיל להקליט? כן, כן, תודה רבה. אה, אוקיי, סליחה. אז כן, התחלתי. לא, לא, ממש טוב שאת מזכירה לי, אבל הצלחתי לזכור. אז כאילו, יש משהו קצת מבאס בלסיים עם כזה נושא כבד, אבל אני מקווה שוב פעם ש... שככל שנבין יותר מה זה הדבר הזה שנקרא הפרעת לחץ פוסט-טראומטית ועל מה זה יושב מבחינה מוחית וקצת מה הטיפולים עושים, אז... וככה יפזר קצת מאי הבהירות סביב ההפרעה המאוד מורכבת הזאת. אני כן רוצה להגיד שההרצאה הזאת יכולה לאמץ אותנו עם תכנים קשים. אני אומרת את זה מתוך איזושהי חוויה שהייתה לי בשנה שעברה עם סטודנט, שישב אצלי בכיתה, זו כיתה של 150 סטודנטים, והוא היה מאובחן עם PTSD, ואני מלמדת את הסטודנטים שלי על PTSD, וחלק מהדברים שדיברנו עליהם היו בשבילו טריגרים. והיה איזשהו שיעור שהוא, זה מאוד מאוד הציף אותו, והוא נאלץ, הוא יצא באמצע, ואחרי זה הוא כתב לי מייל, והוא שיתף אותי שהיה לו מאוד קשה וכולי. אז אני אומרת, אני אף פעם לא יודעת מי יושב אצלי בקהל, כל אחד בא עם המטענים שלו. כמובן, אני מציגה את הנושא הזה מהפן המדעי בצורה הכי מכבדת שיש, אבל אם בכל זאת יש פה אנשים שזה איכשהו עושה להם איזה שהם טריגרים וצריכים לרגע לסגור את המצלמה, שנייה ללכת הצידה, זה בסדר, אני מבינה. אני חושבת ששוב פעם, בעיקר אנשים שסובלים, מהפרעות פסיכיאטריות ברגע שהם לומדים על הבסיס המוחי זה מאוד מרגיע. זה עושה הרבה נורמליזציה של הדבר הלא נורמלי הזה שבעצם קורה לך, או שאתה חווה אותו כלא נורמלי, אז אני מקווה שגם פה יהיה לזה את האפקט הזה. אוקיי, אז אני משתפת את המצגת. אוקיי. אז כמו שאמרתי, אנחנו הולכים לדבר על הפרעת לחץ פוסט-טראומטית, PTSD, ואפשר להגיד ש-PTSD זה בעצם הביטוי האולטימטיבי או הביטוי הקיצוני ביותר של איזושהי התמודדות לא אדפטיבית עם רמות מאוד מאוד קיצוניות של סטרס כתוצאה מחשיפה לאירוע טראומטי, ואנחנו נראה איך בעצם כל המערכות המוחיות והגופניות שדיברנו עליהן בשלושת ההרצאות הקודמות מתכנסות פה לאיזשהו מצב של אה, אה, פעילות מאוד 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 לא מווסתת, פעילות שבעצם מערכות האיזונים והבלמים שיש לנו במוח בשביל לבסת סטרס פשוט לא מצליחות לנהל את כל הסיפור הזה, ובסופו של דבר יש איזה כמובן השפעה הרסנית אה, על החיים של האנשים שסובלים מהפרעה הזאת, וזה גם נטל מאוד כבד על, ה... על המשפחות שלהם. Um, אני אגיד בגדול שאני הולכת קודם כל לתאר באופן כללי מה זה PTSD ברמה הקלינית, בסדר? סימפטומים ואיך מאבחנים את זה. Um, אני אדבר על הבסיס המוחי, זאת אומרת, מה, כשאנחנו מסתכלים על המנגנונים המוחיים, מה בדיוק משתנה שם אצל אנשים שסובלים מ-PTSD. אנחנו נדבר על גורמי סיכון וננסה להבין... למה לא כל מי שנחשף לטראומה מפתח PTSD? למעשה, רוב האנשים שנחשפים לטראומה לא מפתחים PTSD, אבל יש איזושהי קבוצה באוכלוסייה של אנשים שיש להם רגישות גבוהה, ונראה איזה גורמים יכולים להשפיע על הרגישות הזאת. ואחר כך אני אדבר איתכם קצת על הטיפולים שיש היום, גם הטיפולים היותר סטנדרטיים, וגם נדבר על טיפולים שהם קצת יותר כזה cutting edge, קצת יותר בחזית היום. ונבין עד כמה שיודעים מה בדיוק זה עושה בתוך המוח, בסדר? עכשיו, רגע, אבל נזכרתי שאני רוצה להראות לכם איזשהו סרטון, אז אני רגע יוצאת מהשיתוף, כי אני לא שיתפתי עם סאונד. כשאני, כשנגיע לסרטון אני רוצה שהוא גם יהיה עם סאונד. אוקיי. רגע. אז שנייה, אני שוב פעם אעשה מהשיתוף. יש איזה קטע בזום שכשאני משתפת עם סאונד, אז פתאום הוא מעלים לי אתכם, ואז אני מדברת לעצמי ואני מרגישה מאוד לבד בעולם, אז אני אנסה רגע לסדר את זה. <laughs> אני לא אוהבת להיות לבד. אה, בסדר. אוקיי. טוב. אז כמו שאמרתי, אני אתחיל עם איזושהי עסקה כללית על מה זה בכלל ההפרעה הזאת, נעשה סדר ברמה הקלינית, מה הסימפטומים ואיך יודעים שזה באמת PTSD ולא משהו אחר. אז PTSD, הפרעת לחץ פוסט-טראומטית, זה ראשי תיבות של פוסט-טראומטיק סטרס דיסאורדר. זאת הפרעה שהיא הפרעה פסיכיאטרית שמופיעה אחרי חשיפה לאירוע טראומטי אצל חלק מהאנשים. ואני אגיד ש- PTSD זה כנראה לא משהו חדש, זה משהו שבני אדם... מסתובבים ממנו כבר הרבה מאוד שנים, אבל באופן רשמי זאת הפרעה שנכנסה ל-DSM רק בשנות ה-80, ולכן המחקר המסודר סביב הדבר הזה, גם ברמה הפסיכולוגית וגם ברמה המוחית, הוא חדש יחסית. ואני אומרת כי הרבה פעמים זה מאוד מאוד מפתיע, אנשים, שהפרעה כזאת כמו PTSD, שאנחנו שומעים עליה הרבה ומדברים עליה הרבה, כמעט ולא יודעים עליה כלום. או, לא, לא, אני מגזימה, זה לא כמעט ולא יודעים עליה כלום, אבל... אנחנו לא יודעים עליה מספיק, וזה בגלל שחוקרים אותה רק בערך 30 שנה, כבר 40 שנה, סליחה, אנחנו כבר ב-2023, 40 שנה, ו-40 שנה זה נשמע הרבה, אבל במונחים מדעיים זה, זה כלום זמן, אוקיי? השכיחות של ההפרעה הזאת נעה בין 5% ל-10%, זה מאוד תלוי איפה בודקים את זה, באיזה מדינה, בקרב איזו אוכלוסייה וכולי, אבל בגדול בממוצע, אם לוקחים את כל המחקרים שמנסים לראות כמה אחוז מהאוכלוסייה סובלים מ-PTSD אחרי חשיפה לטראומה, זה נע איפשהו בין חמישה אחוז לעשרה אחוז, זה הרבה, בסדר? זה, זה אומר שבין חמישה לעשרה אנשים מתוך כל מאה, יש, יש להם PTSD. אוקיי, מבחינה רשמית, איזה אירועים יכולים לגרום ל-PTSD? אז בראש ובראשונה כמובן חשיפה ישירה לאירוע טראומטי, שיכול להיות מלחמה, תקיפה מינית, תקיפה אלימה אחרת, תאונת דרכים, אסון טבע, כל חוויה טראומטית שהיא. זה יכול להופיע, ושוב, אני מראה לכם פה את הקריטריונים הרשמיים לאבחון, זה יכול להופיע גם כתוצאה מצפייה במישהו אחר עובר אירוע טראומטי, שזה משהו חדש יחסית. פעם חשבו ש-PTSD זה רק אם אתה בעצמך עובר טראומה, היום אנחנו יודעים שגם אם אתה רואה מישהו אחר באופן ישיר עובר טראומה, אתה יכול לפתח PTSD. הכוונה לא, לא בטלוויזיה, הכוונה היא שאתה ממש עומד ולידך קורה משהו למישהו אחר. זה שאתה שומע על אדם קרוב שעבר אירוע טראומטי, ופה אתה לא חייב להיות חשוף ישירות לאירוע. מספיק ששמעת ש... מישהו שמאוד קרוב אליך עבר טראומה והיה זו סכנת חיים, או שהוא סיפר לך, זה יכול בך עצמך לעורר PTSD. וגם מצבים של חשיפה עקיפה חוזרת או קיצונית לפרטי האירוע אחרי שהוא נגמר. ואת זה אנחנו רואים הרבה אצל אנשים שעובדים בזירות אסון, מה שנקרא first responders באנגלית, כמו שוטרים, כבאים, צוות רפואי, זק"א, שהם, שהם לא באירוע בא עצמו, אבל כשהם באים אחרי זה... ונתקלים בזירת האסון, אז זה גם כן משהו שיכול äh, לעורר טראומה, ודרך אגב, זה, זה בעיה אמיתית, בסדר? בדיוק אצל אותם אנשים שעובדים בקו הראשון של כאלה מקומות, אנחנו יודעים ששיעורי ה-PTSD הם די גבוהים, וצריך לקחת את זה בחשבון. אני אוסיף פה, לא כתבתי, אבל בשנים האחרונות אה, רואים שגם אצל מורים ומורות אה, יש אפשרות לפתח PTSD, בעיקר אצל מורים ומורות שעובדים בבתי ספר שמשרתים אוכלוסיות בסיכון, זה ילדים שסובלים מאלימות, ילדים מעמד סוציו-אקונומי נמוך וכולי, אז גם שם אנחנו רואים את זה, וזה משהו שלא כך מדברים עליו, בגלל זה חשוב לי להזכיר את זה. הזכרתי קודם את הנושא של הטלוויזיה. אז נכון להיום באופן רשמי, אתה לא יכול לאבחן PTSD אצל מישהו שפיתח טראומה כי הוא ראה... משהו בטלוויזיה או באינטרנט באיזשהו סרטון, למרות שאני אגיד שיש על זה ויכוח. בגלל שהיום העולם הוא מאוד טכנולוגי, ואנחנו נחשפים להרבה מאוד תכנים מצולמים, שהרבה מהם הם תכנים מאוד מאוד קיצוניים, אז כבר מתחילים לדבר על זה שאולי הגיע הזמן גם לקחת בחשבון שגם זה יכול להוביל לטראומה. אוקיי, okay, אז עכשיו האבחון <coughs> והסימפטומים. אז מהם מה הקריטריונים לאבחון? אז כמו שאמרתי, האדם נחשף לאירוע טראומטי בהתאם לרשימה שנתתי עכשיו, ופה אני כבר מדברת על הסימפטומים. האירוע הטראומטי נחווה מחדש שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם דרך זיכרונות, מחשבות, ציוטים, פלשבקים, בסדר? אז, אז יש עיסוק מחשבתי ורגשי סביב האירוע, וכל הזמן איזה... שחזור מחדש של הדברים שקרו, כמובן לא באופן מכוון, זה לא כל כך נתון לשליטת האדם שסובל מזה. יש הימנעות מתמשכת מגירויים שמזכירים את הטראומה, וזה יכול להיות גירויים פיזיים. זאת אומרת, למשל, המקום שבו נחשפתי לטראומה, הבגדים שלבשתי כשקרה לי האירוע וכולי. אבל גם גירויים מנטליים, שזה אומר שוב פעם, למשל מחשבות וזיכרונות על האירוע, יש פה איזשהו פרדוס. כי מצד אחד אתה, אתה כל הזמן מתעסק עם זה, ומצד שני זה גורם לך מצוקה, ואתה כל הזמן מנסה לחסום את זה ולמנוע מזה לחדור לתודעה. דרך אגב, אני אגיד שפה זה יכול להגיע למצבים קיצוניים שאנשים פשוט מפסיקים לצאת מהבית, מסתגרים בבית ולא יוצאים מתוך חשש... שהם ילכו ברחוב ופתאום ייתקלו באיזשהו גירוע שיזכיר להם את הטראומה ואז יהיה להם פלשבק והם ייכנסו להתקף חרדה במקום ציבורי, אז רואים את זה הרבה פעמים. ואנחנו נראה גם פגיעה משמעותית במצב הרוח וסימפטומים קוגנטיביים שהרבה פעמים מתבטאים בפגיעה בזיכרון. ופה חשוב לי להגיד, העניין של זיכרון הוא מאוד בולט ב-PTSD, כי, כי הבעיה העיקרית ב-PTSD זה שיש זיכרונות מאוד מאוד טעונים רגשית, שהם זיכרונות שעולים בצורה אוטומטית, ואתה לא מצליח להיפטר מהם. ויחד עם זאת, אנחנו יודעים היום שכשהזיכרון עולה, מה שבעיקר עולה זה הזיכרון הרגשי. הבן אדם מתקשה לזכור פרטים ספציפיים שקרו באירוע. זאת אומרת, המטען הרגשי נצרב מאוד חזק בזיכרון, הפרטים הספציפיים קצת פחות טוב. אז אתם תשאלו את הבן אדם מה קרה, הוא מאוד מאוד יתקשה להסביר לכם, לתת לכם פרטים, לספר את מהלך העניינים, אבל הוא יזכור בצורה מאוד מאוד חריפה מה הוא הרגיש, התחושה של להיות בסכנת מוות וכולי. Uh, משפחה אחרונה של סימפטומים שהם מאוד מאוד בולטים ב-PTSD, זה סימפטומים של עוררות יתר, שזה סימפטומים כמו uh, דריכות, קושי להירדם בלילה, עצבנות, הרבה פעמים זה גם יכול להתבטא בתוקפנות, כעס, מה שנקרא באנגלית irrita irritation או irritability. אוקיי. Okay. Uh, מבחינת הכרונולוגיה של הדבר הזה, אז בשביל שבן אדם יקבל אבחון של PTSD, הסימפטומים צריכים להימשך יותר מחודש. תכף אני אעשה הבחנה בדיוק של רצף הזמן. Uh, הבעיה צריכה לגרום למצוקה משמעותית או לפגיעה בתפקוד חברתי, תעסוקתי או אזורי תפקוד אחרים, שזה משהו שרלוונטי להרבה הפרעות פסיכיאטריות, שצריך לראות שיש איזשהו רכיב משמעותי של פגיעה תפקודית. וחייבים לעשות הבחנה מבדלת ולוודא שהסימפטומים לא נגרמים בגלל טיפול תרופתי, חומרים ממכרים, מחלות וכולי. עכשיו, מבחינה כרונולוגית, אני אגיד שאפשר לראות תופעות שנראות כמו PTSD שמופיעות אצל אנשים שבסופו של דבר לא יפתחו PTSD, כי בסופו של דבר הסימפטומים של PTSD הם סימפטומים של תגובת לחץ מאוד מאוד חריפה, שיש לה גם, אני מזכירה, תפקיד הישרדותי. אז הרבה פעמים הבן אדם עובר חוויה טראומטית, אנחנו נראה תסמינים שנראים כמו תסמינים של PTSD, התסמינים האלה יימשכו יום, יומיים, ואז הם יעברו. זה לא ייחשב כאיזושהי הפרעה, זה מה שנקרא תגובת לחץ אקוטית. דיברנו על זה אתמול, בסדר? התגובה הטבעית ללחץ, זה בסדר, זה מובן שזה קורה, זה לא מפתיע אף אחד. אם התסמינים נמשכים יותר מיומיים ועד חודש, זה כבר יכול לקבל איזשהו סוג של הבחנה פסיכיאטרית, זה לא יהיה PTSD, אלא זה נקרא הפרעת לחץ אקוטית או הפרעת לחץ חריפה. ושוב, זה נראה כמו PTSD, אבל זה מאוד קצר מועד, ואחרי חודש הסימפטומים נעלמים, והבן אדם בעצם חוזר למסלול רגיל. אם התסמינים נמשכים יותר מחודש, אז זה כבר עומד בקריטריונים של הבחנה רשמית של PTSD. ואם הבן אדם מסתובב עם התסמינים האלה שנמשכים יותר משנה, זה כבר יהיה PTSD רוני. שזה כמובן מצב חריף במיוחד. ואני אגיד שיש גם מקרים של מה שנקרא PTSD מושהה. זאת אומרת, הבן אדם עובר את הטראומה, יכולים להופיע תסמינים, יכולים להיות קלים, או לא כל התסמינים שדרושים בשביל לאבחן PTSD, ואחרי שישה חודשים ויותר, פתאום תהיה התפרצות של כל התסמינים, ואפשר יהיה לקבל אבחנה רשמית של PTSD. זאת אומרת, לפעמים אנחנו כן נראה שיש איזשהו פער של זמן בין החשיפה לאירוע לבין ההופעה של PTSD. עכשיו, אני מתחברת רגע להרצאה הראשונה של אתמול, שבה דיברנו על האנטומיה של תגובת הלחץ, ואני רוצה להזכיר לכם את המחקרים של סליה ומה שדיברנו לגבי סטרס כרוני, ולהגיד שאנחנו יודעים היום שכשאנחנו מתמודדים שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם עם תחושה של איום או סכנה, לחץ כרוני, אז המערכות שאחראיות על התופעה הזאת שקראנו לה הלוסטזיס, פועלות בצורה לא מבוקרת ולפרקי זמן ארוכים. ונוצר אצלנו עומס אלוסטטי ולאט לאט שחיקה אה, הולכת ומתמשכת של המערכות ותחת העומס האלוסטטי הזה אם הוא לא יעבור אה, אחרי איזשהו פרק זמן אנחנו עשויים לפתח מחלות הסתגלות שאלה מחלות שקשורות לסטרס ו-PTSD היא בעצם מחלת הסתגלות, מחלת הסתגלות מאוד מאוד קיצונית אה, שנובעת מחשיפה אה, לסטרס כרוני, בסדר? עכשיו כמובן שהטראומה היא אקוטית, בסדר? הדבר הזה מתפרץ בתגובה לאיזשהו אירוע של סטרס אקוטי, אבל הסטרס נמשך ונמשך ונמשך, גם כשהאירוע מסתיים, ואז אנחנו כבר נכנסים למצב הכרוני, ואנחנו רואים פה שוב את ההשפעות המאוד מאוד חריפות שלו. וכשאנחנו מסתכלים על האזורים המוחיים שקשורים ל-PTSD, אנחנו רואים שם את אותם אזורים שאנחנו דיברנו עליהם הרבה ביומיים האחרונים. רגע. אני הכנתי לשקף הזה, זהו, גרסה שקצת יותר נוח להסתכל על האיור כי הוא יותר גדול. אז אנחנו מדברים על מה שנקרא מעגל קסמים אכזרי של פחד וחרדה ב-PTSD, שבעצם הגרעין שלו הוא אזורים במוח שהתפקיד שלהם זה לעשות עיבוד רגשי וויסות רגשי, ואנחנו בעצם מדברים על רשת של אזורים שכוללת את האמיגדלה, את ההיפוקמפוס, ואת הקורטקס הפרפרונטלי, בסדר? אני אגיד רגע שתי מילים על כל אחד מהאזורים האלה, למרות שדיברנו עליהם, אבל אני רוצה פה לעשות סוג של רשימת מכולת כדי שזה יהיה מסודר לנו בראש. אני אתחיל מהאמיגדלה. האמיגדלה היא בעצם אזור שיש לו הרבה תפקידים, אבל בהקשר של סטרס, התפקיד שלו זה לזהות סכנות ולהפעיל את תגובת הסטרס דרך ציר ה-HPA ודרך מערכת העצבים הסימפטטית, אוקיי? Okay? ואצל אנשים שסובלים מ-PTSD שלא במפתיע, אנחנו רואים פעילות יתר של האמיגדלה. האזור השני שמוזכר פה זה ההיפוקמפוס. ההיפוקמפוס הוא אזור שמכירים אותו בעיקר בהקשר לנושא של זיכרון, והתפקיד שלו זה בעצם לעשות מה שנקרא קונסולידציה של זיכרונות. זאת אומרת, לייצר זיכרונות ארוכי טווח, זיכרונות שמלווים אותי לאורך כל החיים. ההיפוקמפוס והאמיגדלה מחוברים אחד לשני פיזית, בסדר? אני, אני חושבת שלא אמרתי את זה, ‫אבל אם תחשבו, פה, פה לא רואים את זה ‫כי כן, תמונה של מוח, אבל במוח ההיפוקמפוס ‫בסדרך כלל מציירים אותו כמו מין נקניקייה כזאת, ואם תתגלשו בהיפוקמפוס למטה, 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 תגיעו לסוף הנקניקייה, זאת האמיגדלה, בסדר? אז הם פיזית ממש מחוברים אחד לשני בקשרים ישירים, וזה לא מקרי. כי האמיגדלה היא בעצם סוג של... סוג של שומר סף של, זיכר... של הזיכרון, במובן שהאמיגדלה הרבה פעמים מאותתת להיפוקמפוס מה כדאי לזכור ומה לא כדאי לזכור, אוקיי? עכשיו, אנחנו כולנו יודעים שאנחנו זוכרים, אה, לכאורה, זוכרים הרבה יותר טוב אירועים רגשיים. שוב פעם, גם אם לא את האירוע עצמו לפרטי פרטיו המדויקים, אנחנו נזכור את המטען הרגשי שלו. וזה לא מקרי, כי כשאנחנו בתוך איזשהו אירוע רגשי, זה מעורר את האמיגדלה. האמיגדלה מעוררת את ההיפוקמפוס, וזה איתות להיפוקמפוס, שקורה פה אירוע שחשוב מאוד לזכור אותו, כי אירועים רגשיים, בדרך כלל אירועים שחשוב לזכור אותם מבחינה הישרדותית, בסדר? אני אגיד עוד משהו לגבי ההיפוקמפוס, שהוא גם חשוב, זה גם קשור קצת לזיכרון, אבל זה קצת מעבר לזה. מעבר לזיכרון ההיפוקמפוס הוא גם אזור שקשור להתמצאות מרחבית. יש, יש בו נוירונים מאוד מיוחדים, שנקראים תאי מקום, place cells, שנחקרו הרבה בשנים האחרונות, והנוירונים האלה, בעצם התפקיד שלהם זה לייצר מפות מרחביות של העולם, ולזכור את המפות המרחביות האלה, כדי שאנחנו נוכל לנווט מנקודה א' לנקודה ב'. אז אפילו ברמה הכי בסיסית, כשאתם הולכים בבית מהסלון למטבח, היכולת שלכם ללכת מהסלון למטבח בלי ללכת לאיבוד ולזכור איפה המטבח נמצא ביחס לסלון, הוא בזכות ההיפוקמפוס שעובד, בסדר? עכשיו, למה אני מזכירה את זה? כי הרבה פעמים המיקום המרחבי, יש לו חשיבות אה, רגשית, במובן שכשאנחנו מזהים איפה אנחנו נמצאים במרחב, אנחנו מזהים אם אנחנו במקום בטוח או במקום לא בטוח, אוקיי? חלק מהיכולת שלי למקם את עצמי במרחב זה גם לדעת שאני עכשיו נמצאת במקום, נגיד אם אני בבית שלי, אז אני מוגנת, הכל פה בטוח, אין סכנה, אבל אם עכשיו אני נמצאת בשדה הקרב, אז אני במקום שהוא מסוכן, אוקיי? עכשיו אני מזכירה את זה כי תכף אני אחבר את זה לדברים שקורים לאנשים עם PTSD. אז, אז כשאנחנו מסתכלים על מוחות של אנשים עם PTSD, אנחנו נראה הרבה פעמים ירידה בנפח של ההיפוקמפוס. זאת אומרת, אנטומית הוא מצטמק והוא גם מתפקד פחות טוב, וזה מסביר למה יש להם הרבה פעמים פגיעה בזיכרון, ולמה, והנה אני מחברת את זה לנושא המרחבי, למה הרבה פעמים, גם כשהם בסביבות מאוד מאוד ניטרליות ובטוחות, הם נכנסים להתקפי חרדה, בסדר? כי תחשבו על זה שאם אתה, אתה עכשיו הולך ברחוב ברמת השרון, ש... בכל דבר בעניין, זה מקום יחסית בטוח, ופתאום אתה נחשף לגירוי שמזכיר לך חוויה טראומטית שקרתה לך במקום אחר לגמרי. מה שההיפוקמפוס באותו רגע אמור לעזור לך לעשות, זה להבין שמבחינה מרחבית, אתה לא בתוך האירוע הטראומטי. אתה עכשיו ברחוב ברמת השרון והכול בסדר. וזה סיגנל של בטיחות, זה סיגנל שאומר, הכול בסדר, אין סכנת חיים. ברגע שההיפוקמפוס לא עובד כמו שצריך, וההתמצאות המרחבית שלי היא פחות טובה, אני פחות רגישה לקונטקסט שסביבי, אז אותו גירוי מאיים, קשה לי יותר לנטרל אותו, כי אין לי את אותות הבטיחות שאומרים לי, את עכשיו ברמת השרון והכל בסדר, את לא באיזה, לא יודעת, שדה קרב באפגניסטן. אוקיי? Okay? אז הירידה התפקודית של האיפוקם זה גם העניין של הזיכרון, אבל זה גם העניין של לקבל אותות בטיחות על סמך המיקום המרחבי שלי. האזור האחרון שאני אדבר עליו, הקורטקס הפרה-פרונטלי, זה בעצם החלק הקדמי ביותר של עונת המצח, זה האזור שממש נמצא פה מתחת למצח. זה אזור של ויסות רגשי, זה אזור שמחובר לאמיגדלה בקשרים מעכבים. זאת אומרת, אחד התפקידים של הקורטקס הפרה-פרונטלי זה להפחית את הפעילות החשמלית באמיגדלה ולעזור לנו לווסת את עצמנו. כשאנחנו מסתכלים על מוחות של אנשים עם PTSD, אנחנו רואים ששוב פעם, יש צמצום בנפח של הקורטקס הפרפרונטלי וירידה תפקודית, וזה אומר שאנחנו מאבדים מנגנון מאוד מאוד חשוב של ויסות רגשי, ויסות של מחשבות, ויסות של התנהגות, זה לא רק רגשות, זה גם ויסות של מחשבות, ויסות של התנהגות. בסדר? אז מה שאנחנו רואים פה בסכמה המאוד לא ידידותית הזאת, אבל היא מאוד ממצה, ולכן שמתי אותה, זה בעצם איך המעגל הזה של הקשרים בין ההיפוקמפוס לאמיגדלה לקורטקס הפרפרונטלי יוצא מאיזון, בסדר? אני לא אעבור פה על הכל, אבל אני אקח פה אולי דוגמה אחת או שתיים. קודם כל, אתם בעצם כבר מכירים את מה שמתואר בו פה, כי זה המהלך של מערכת הסטרס. יש לנו בעצם חשיפה לאיזשהו גירוי חושי. הגירוי החושי הזה עובר... והטלמוס, דיברנו על זה קצת אתמול, נכנס לאזורים של קורטקס וגם להיפוקמפוס, אזורים של זיכרון, קבלת החלטות, פרשנות, עובר גם לאמיגדלה, כי האמיגדלה צריכה לוודא אם הגירוי החושי הזה מסוכן או לא, ומשם, אם האמיגדלה מפרשת שהגירוי הזה מסוכן, אז היא מפעילה את תגובת הסטרס דרך ציר ה-HPA, ודרך המערכת הסימפתטית, ואנחנו רואים פה גם את האזור של השיכוך כאבים שהזכרתי את שמאל וכולי. פה יש לי את ההיפוקמפוס ויש לי את הקורטקס הפרפרונטלי, שזה המסלול היותר איטי שדיברתי עליו, אוקיי? עכשיו, באופן תקין, יש פה איזושהי מערכת שמבסתת את עצמה. אז כשהאמיגדלה מזהה סכנה, היא מגייסת את מערכות הסטרס והכל טוב ויפה, אבל בסופו של דבר, הקורטקס הפרפרונטלי, מעכב אותה ומרגיע אותה, וגם ההיפוקמפוס מווסת את כל הסיפור הזה דרך המשוב השלילי של ציר ה-HPA שדיברנו עליו, אז יש לי פה איזושהי מערכת שיודעת בסך הכל מצד אחד להיכנס לסטרס כשצריך, ולהירגע כש... כשצריך להירגע, בסדר? מה שקורה אצל אנשים עם PTSD זה שכל האיזונים והבלמים פה נהרסים, הקשרים בין ההיפוקמפוס לעמיגדלה נחלשים, וזה אומר שאני מקבלת בעצם מערכת רגשית שהיא מאוד מאוד סוערת, יש לי פה אמיגדלה שמי שאמור לפקח עליה הוא קצת נרדם בשמירה, והיא נכנסת לפעילות יתר, והיא כל הזמן מפעילה את ציר הסטרס, וההיפוקמפוס והקורטקס הפרפרונטלי שאמורים להגיד לה, תרגיע, הכל בסדר, תרגיע, הכל בסדר, הם קצת מאבדים שליטה. אוקיי? Okay? אז זה מה שבעצם אנחנו רואים פה ב... בתמונה. עכשיו, גם כשאנחנו מסתכלים ברמה הגופנית, אנחנו רואים עדויות כמובן לשיבושים שקשורים למערכת הסטרס, כי, כי פה בעצם דיברנו על רמת המוח, כשאנחנו יורדים לרמת הגוף, ואנחנו מודדים למשל כל מיני רמות של מוליכים עצביים, של נורוטרנסמיטורים, אנחנו רואים שיש להם רמות גבוהות למשל של אפינפרין ונור אפינפרין שזה בעצם אדרנלין ונור-אדרנלין, שזה אותם נוירוטרנסמיטורים והורמונים שמופרשים בתגובת הסטרס של המערכת הסימפטית. אנחנו רואים תגובתיות יתר של המערכת הסימפטית בתגובה לגירויים שקשורים לטראומה. זאת אומרת, אם תיקחו אנשים עם PTSD, תשימו אותם, תראו להם כל מיני תמונות במחשב, וחלק מהתמונות האלה יזכירו להם את האירוע הטראומטי שהם עברו. תמדדו מה קורה להם בגוף, אתם תראו שהמערכת הסימפתטית מתחילה להשתולל, כמובן ביחס לנבדקי ביקורת. אנחנו יודעים שנורפינפרין קשור לקונסולידציה של זיכרונות. שוב, קונסולידציה זה לקחת זיכרון ולהפוך אותו לזיכרון לטווח רחוק. ונורפינפרין, בתור מוליך עצבי שהוא מעורר, הוא מעודד יצירה של זיכרונות, ואני אגיד שוב פעם, כשאני מדברת על זיכרונות פה, בעיקר זיכרונות עם מטען רגשי. שוב פעם, פחות הפרטים האובייקטיביים של בדיוק מה קרה, אלא איך הרגשתי בתוך הסיטואציה. ואז תחשבו שאם יש לי הפרשת יתר של נורפינפרין תוך כדי הטראומה, אז הזיכרונות האלה מתגבשים בצורה נורא נורא חזקה, הרבה יותר חזקה מאנשים שאצלם הרמות של הנורפינפרין הן יותר נורמטיביות. עכשיו, כל הדבר הזה כמובן מסביר למה אנחנו נראה סימפטומים של עוררות יתר וקשיי שינה ועצבנות ודריכות ואותם זיכרונות פולשניים שיש להם מטען רגשי קיצוני. מה לגבי ציר ה-HPA? אמרנו שגם הוא מעורב בכל הסיפור הזה. אז פה אנחנו רואים גם כן פעילות אבנורמלית. אז קודם כל אנחנו יכולים למצוא למשל רמות גבוהות יותר של ההורמון CRH בחולי PTSD. CRH זה בעצם ההורמון שמופרש מההיפוטלמוס ומתחיל את כל השרשרת שתוביל בסופו של דבר להפרשה של קורטיזול. בסדר? אז, אז אנחנו רואים חוסר ויסות הורמונלי בציר הזה של ה-HPA. עכשיו, יש פה איזשהו ממצא קצת פרדוקסלי, שלמרות שמוצאים רמות גבוהות יותר של CRH, בדרך כלל בבייסליין, זאת אומרת כשהבן אדם נמצא בשגרה ואני לא חושפת אותו לאירועים שמעוררים סטרס, אנחנו נראה, נראה דווקא רמות נמוכות מהממוצע של קורטיזול. בסדר? אז ביום-יום כנראה שאנשים שסובלים מ-PTSD דווקא יש להם רמות נמוכות מהממוצע של קורטיזול, אבל כשאני אחשוף אותם למניפולציות שמעוררות סטרס, הרמות של הקורטיזול יקפצו לשמיים. עכשיו, הסיפור הזה של רמות נמוכות של קורטיזול, זה יכול להיות שזה איזשהו מנגנון שמתפתח לאורך זמן. תוצאה מחשיפה ממושכת לרמות גבוהות של קורטיזול, יש איזשהו מנגנון פיצוי שגורם לרמות שלו לרדת. בגלל זה אני כתב, בכוונה לא כתבתי פעילות יתר של ציר ה-HPA, אלא איזושהי פעילות אבנורמלית. עכשיו, עוד דבר שאני אגיד, זה התחבר אחרי זה כשנדבר על גורמי סיכון, שהיום אפילו מדברים על זה שאנשים שבאופן טבעי... יש להם רמות נמוכות מהממוצע של קורטיזול, הם קבוצת סיכון לפתח PTSD, כי מלכתחילה זה מראה שיש כנראה איזשהו ציר HPA, שהוא לא לגמרי מאוזן מבחינת הפעילות שלו. דרך אגב, באופן פרדוקסלי, תיאורטי, זה אומר שאם... ניקח אנשים אחרי טראומה ונזריק להם קורטיזול, זה דווקא אמור אה, להפחית את הסיכון שהם אה, יפתחו PTSD, אנחנו yeah, נדבר על זה קצת אחר כך. אה, אוקיי, אני רוצה עכשיו להראות לכם איזשהו קטע קצר אה, מתוך התוכנית, סליחה על השאלה, אתם מכירים את התוכנית הזאת בערוץ 11? אז ספציפית, הפרק הזה זה סליחה על השאלה וזה שאלות על פוסט-טראומה. אה, יש לכם ב, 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 מתחת לשקף, קישור לפרק המלא, שאפשר לראות אותו, אני אראה לכם קטע קצר שבו הם בעצם מתארים איך נראה היום-יום שלהם. למשל, מה קורה כשהם הולכים והם צריכים לעמוד בתור בבנק ולחכות שהקופאית שם תתפנה אליהם. חוויית הבנק הישראלית הקלאסית. אני לא יכול לעמוד שם, אני עומד איזה שתיים, שלוש, ארבע, חמש דקות, ואני מתחיל להתגרד בכל הגוף. אז הוא עושה לי, מה אתה רוצה? אתה תפוס את הדקות. תחכה שנייה. באותו רגע אני לא רואה בעיניים. צרחתי עליו, כולם, כל מי שהיה בבנק הסתובב. מי אתם שתעירו לי? אין לכם מושג מה עברתי. אנשים חושבים שמה זה? הבן אדם הזה מטורף. אני סגרף סרט גולני. באיזשהו שלב מישהו ניסה כאילו לתפוס אותי ולארגע אותי, אמרתי לו, אם עוד פעם תיגע בי, אני מפרק אותך במקום. קח ממני שתי צעדים אחורה. עכשיו. אתה הכל שם, הכל, כל הזמן. כל הבאלנס הפנימי שלך הוא ממ מאתר ומתרכז אך ורק באיומים. זה מישהו לא יסתכל עליך כמו שצריך? זה מישהו נעמד קרוב מדי אליך? גם אם הוא חצי מטר מעליך ואתה צריך להיכנס בו, אתה נכנס. באוטובוס, למשל, היה לי מקרה שמישהו נצמד אליי ושם את היד שלו. במקום להגיד, אדוני, אפשר בבקשה להזיז את היד? אין לי זמן לזה, אני תחת איום, אני צריך כמה שיותר מהר וגם לעשות את זה באגרסיביות, שהוא לא יעשה את זה עוד פעם. קצת עם עצמי ממש. מאיים על אימא שלי, כשריסקתי גיטרה על הרצפה, ואימא שלי קטנה כזאת, עומד מעליה ככה עם רעל בעיניים של אני... את אומרת עוד מילה, אני... עצרתי את עצמי, הלכתי אחורה, יצאתי החוצה, נעלמתי, כי הבנתי כאילו שאני עומד מעל אימא שלי. אחי הגע עדיין קשה, אמרתי, שמע, איפה, מה, אתה בסדר? היו פה שוטרים, הם אמרו שהם עשו את הענק שלך. אתה? אמרתי להם לי בבית. תשטוח אותם, שיביאו לי את הענק. אוקיי. Okay. בסדר, אז אני לא חושבת שאני צריכה לפרשן את זה. זאת החוויה היומית שהיא באמת קשורה לאיזושהי עוררות יתר, גם פיזיולוגית וגם פסיכולוגית, וככה מערכות סטרס שכל הזמן מכוונות לחפש איומים. ושוב פעם, אני אומרת את זה, כי הרבה פעמים אנשים עם PTSD כשנפגשים איתם, החוויה היא חוויה של תוקפנות, החוויה היא של בן אדם מאוד לא נעים, בן אדם מאוד אגרסיבי, וצריך לגשת לזה עם חמלה ועם פתיחות, ולהבין שזה יושב על איזושהי מערכת פיזיולוגית שהיא כל הזמן מאותתת, סכנה, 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 סכנה. בסדר? אז ככה באמת מומלץ, מי שרוצה, לראות שם את הפרק המלא, מדברים מאוד בפתיחות על ההתמודדות ובני משפחה וכולי. אוקיי, okay. אני רוצה לדבר קצת על גורמי הסיכון ל-PTSD, ובעצם לשאול מה מבדיל בין אנשים שיחשפו לאירוע טראומטי ויתגברו עליו, לבין אנשים שיחשפו לאירוע טראומטי ויפתחו PTSD, שיכול גם ללוות אותם אחרי זה שנים ארוכות. זאת אומרת, לאיזה אנשים יש מה שנקרא פרדיספוזיציה, איזשהו גורם סיכון מקדים. ויש פה רשימה מאוד מאוד ארוכה, אני כמובן לא הולכת לדבר... על כל הדברים האלה, אני אדבר על השלושה האחרונים, אבל רק שתראו, אם יש כבר הפרעה פסיכיאטרית מאובחנת, זאת אומרת, אנשים שכבר סובלים מדיכאון, איזושהי הפרעת חרדה, הפרעת דוקות בית, כל הפרעה דו-קוטבית, סכיזופרניה, בסדר? כל הפרעה פסיכיאטרית אחרת יכולה להעלות סיכון. זה לא מפתיע, כי זה אומר שמלכתחילה יש פה איזושהי מערכת מוחית שהיא יותר פגיעה, שהיא יותר רגישה וכולי. שימוש באלכוהול וסמים, שימוש מסיבי, כן? לא אני שותה כוס יין פעם בשבוע, אלא אנשים שעל בסיס קבוע שותים הרבה, משתמשים בסמים. הנושא של בדידות חברתית, בסדר? אנשים שסובלים מרמות גבוהות של בדידות, הרבה פעמים יותר רגישים ל-PTSD, פשוט כי אין להם איזושהי מעטפת הגנה. הקשרים החברתיים שלנו זה גורם עמידות, זה משהו שמגן עלינו מפני סטרס, אז בדידות קשורה לדבר הזה. חשיפה לטראומה בילדות, אפרופו ההרצאה הקודמת שלי, אם יש לך עבר של טראומה בעוברות, בינקות, זה משהו שמעלה סיכון. אם אתה כבר סובל מאיזשהו עומס רגשי-פסיכולוגי בזמן האירוע, אוקיי, okay, אז תקופה בחיים שגם ככה היא מאוד מאוד עמוסה רגשית, ועכשיו עוד הדבר הזה נופל עליך. גורמים גנטיים, אנחנו מבינים היום של-PTSD יש איזשהו בסיס גנטי, כמו להרבה מחלות פסיכיאטריות. מין ומגדר, תכף נדבר על זה, גורמים שקשורים למבנה ותפקוד המוח ושינויים אפיגנטיים. בסדר? אז אני הולכת עכשיו להתייחס לשלושת גורמי הסיכון האחרונים. אני אתחיל עם הנושא של מין ומגדר. קודם כל, ככלל, נשים יותר פגיעות ל-PTSD ביחס לגברים, וזה יחס של אחד לשתיים, זאת אומרת, על כל גבר שסובל מ-PTSD יש שתי נשים. בנשים הרבה פעמים ההפרעה תהיה יותר חמורה ויותר ממושכת, עם קומורבידיות יותר גבוהה. זאת אומרת, נשים עם PTSD, יש בדרך כלל סיכון שיחד עם ה-PTSD יהיה עוד משהו, עוד איזושהי הפרעה פסיכיאטרית. ויחד עם זאת, היתרון במרכאות של נשים זה שהתגובה שלהן לטיפול היא הרבה פעמים יותר טובה. עכשיו, הבסיס להבדלים האלה הוא לא לגמרי ברור. יש תיאוריות שתוקפות את זה מהכיוון החברתי, ויש תיאוריות שמסתכלות על זה יותר מהכיוון הביולוגי, אז אני אציג בקצרה אה, את התיאוריות האלה, ואני אתחיל מההסבר החברתי. אה, ההסבר החברתי בעצם מתייחס ל, להבדלים מגדריים ומה שנקרא תפקידים חברתיים של גברים לעומת נשים. זאת אומרת, מה התפיסה החברתית ביחס לאיך גבר אמור להתנהג ואיך אישה אמורה להתנהג באופן כללי וספציפית במצבי לחץ. ורוב המחקרים מסתכלים על תכונה שנקראת masculinity, שזה זכריות או גבריות, ומסתכלים על ההזדהות של אנשים עם האידאל הגברי, זאת אומרת, גבר שאמור להיות קשוח ועמיד, ולא להראות את הרגשות שלו ולא להילחץ, ולחץ שקשור לתחושה שאני לא מצליח לעמוד באידאל הזה, תכף אני טיפה ארחיב. ואני אגיד שהתוצאות הן לא חד משמעיות. אני אתן לכם דוגמה, למשל הסיפור הזה של האידאל הגברי, בסדר? אם אני גבר, ואני חושב שגבר אמור להיות כזה קשוח, ואם אני עברתי אירוע טראומטי ופיתחתי PTSD, זה אומר שאני חלש אופי וכולי. זה משהו שבחלק מהמחקרים מראים שדווקא מעלה את הסיכון לפתח PTSD, כי זה מוסיף עוד לחץ בנוסף לחשיפה לטראומה. כי גם נחשפתי לטראומה ואני בסטרס, וגם אני מאוד שיפוטי כלפי עצמי, כי אני אומר איזה מין גבר אני, איזה מין גבר חלשלוש שלא מסוגל להתמודד עם, עם לחצים. ומצד שני, אם אני מאוד מזדהה עם האידאל הגברי, אז הרבה פעמים דווקא בשביל להוכיח לעצמי שאני חזקה, שאני חזק, כי אני גבר, אז אני אחזור למשל למקום האירוע בשביל להוכיח שאני חזק ומסוגל להתמודד, ואז דווקא באופן פרדוקסלי זה יכול לעזור לי להתגבר על הטראומה. אנחנו נדבר על זה אחרי זה. אחד הקשיים ב-PTSD זה הנושא של הימנעות, שאנשים אחרי שהם עוברים טראומה, הם נמנעים מכל הגירויים שקשורים לטראומה, ודווקא ההימנעות הזאת מונעת מהם להכחיד את הפחד. אז דווקא זה שאני לא נמנע, אם אני אחזור למקום הטראומטי בשביל להראות לכולם שאני גבר-גבר, זה יעזור לעשות איזשהו תהליך פסיכולוגי של הכחדת פחד, בסדר? ולכן... יש אה, מחקרים שמראים שהדברים האלה הם דווקא מעלים את הסיכון בגברים, ויש מחקרים שמראים שהם אה, מורידים. גם מהמקום החברתי, אז מבחינת חשיפה לאלימות, אה, בדרך כלל נשים יותר חשופות לאלימות מאשר גברים, בעיקר אלימות בתוך המשפחה ואלימות מינית. ואז יכול להיות שפשוט עצם העובדה שהן חוות יותר אירועי סטרס טראומטיים מעלה את הסיכון שהן יפתחו PTSD. אצלנו זה כמובן קצת שונה, כי פה יש את העניין של צה"ל וחיילים קרביים שהולכים לצבא, ואני מדברת על מדינות שבהן לא שולחים ילדים מדי 18 לצבא. וגם הנושא שלא רק ב-PTSD, גם בהרבה הפרעות פסיכיאטריות אחרות, יש כנראה הרבה גברים שסובלים מ-PTSD שהוא לא מאובחן, כי הם מתביישים ללכת ולקבל עזרה. ואז יכול להיות שיש איזשהו אבחון חסר בקרב גברים. אז זה הסיפור החברתי. ההסבר הביולוגי הוא הסבר הורמונלי, והוא מתייחס להורמוני מין כמו אסטרוגן ופרוגסטרון. אלה הורמונים שמופרשים מהשחלות אצל נשים ומהאשכים אצל גברים. הם קיימים כמובן ברמות הרבה יותר גבוהות אצל נשים. ואצל נשים הם גם מופרשים בצורה מחזורית, לפי מחזור הווסת החודשי. וההנחה היא שהרמות המשתנות של הורמוני מין יכולות לגרום לרגישות לטראומה, וספציפית אני אגיד שכנראה רמות נמוכות של אסטרוגן ופרוגסטרון הם גורם סיכון לפתח PTSD. זאת אומרת, אם אני כאישה נחשפתי לטראומה, בזמן בחודש שבו רמות האסטרוגן והפרוגסטרון אצלי נמוכות, אז אני אהיה בסיכון, לעומת אם אני אחשף לטראומה, בזמנים אחרים בחודש הרמות הן יותר גבוהות. עכשיו, זה לא צריך להפתיע, כי אמנם ההורמונים האלה, אנחנו קוראים להם הורמוני מין, אבל הם הורמונים שמאוד מאוד משפיעים על ויסות הרגשות. זה הורמונים שחודרים למוח, כמו קורטיזול, הם יכולים לחדור לתוך המוח, ובתוך המוח הם מווסתים פעילות של... מערכות רגשיות, מערכות שקשורות לזיכרון וכולי. אז יש להם אפקט עצבי מאוד משמעותי, והם גם יכולים להשפיע ברמה האפי-גנטית. הורמוני מין יכולים להשפיע על שינויים אפי-גנטיים. אוקיי. Okay. אז זה קצת העניין של uh, הבדלים בין איברים לנשים. הגורם סיכון השני שאני רוצה לדבר עליו, זה מה שקראתי לו בשקף uh, מאפיינים מוחיים ספציפיים. זאת אומרת, איזה שהם דפוסי פעילות שקיימים אצלי במוח עוד לפני הטראומה, והם הופכים את המוח שלי לרגיש במיוחד. ופה אני רוצה לספר לכם על מחקר מעניין, זה לא מחקר חדש, זה מחקר שהתפרסם ב-2009, אבל הוא מעניין כי הוא קרוב לבית. זה מחקר שנעשה פה בישראל, במרכז ההדמיה המוחית באיכילוב. -E אם שמעתם, יש שם חוקרת בשם טלמה הנדלר, היא חוקרת מוח, היא מנהלת שם את מרכז ההדמיה, והיא עושה הרבה מאוד מחקרים, אז זה מחקר שהיא הנחתה אותו. ומה שעשו במחקר הזה, הם רצו לראות האם אפשר לזהות מאפיינים של פעילות מוחית, שיעזרו לנבא... מי בסיכון גבוה לפתח PTSD אחרי שירות קרבי. אז מה הם לקחו? הם אה, גייסו קבוצה של מה שאנחנו קוראים מלש"בים. מלש"בים זה מועמדים לשירות ביטחון, זה חבר'ה בני 17-18 לפני הגיוס. אני רק אה, הופכת פה את הדפים כי אני רוצה להגיד לכם כמה אנשים השתתפו במחקר הזה. כן, 50 נבדקים. בסדר? 50 מלש"בים ומלש"ביות היו פה... בדיוק חצי בנים וחצי בנות, והם אה, הגיעו לאיכילוב ועשו להם, אה, להם הדמיה של FMRI, הדמיה תפקודית. כאשר הכניסו אותם לתוך ה-FMRI, הראו להם תמונות, אה, או תמונות עם קונטקסט צבאי, או תמונות עם קונטקסט רפואי, תכף אני אסביר למה קונטקסט רפואי, בסדר? אבל או תמונות עם קונטקסט צבאי, אז הם ראו למשל תמונה של חייל עם כזה אפוד קרב. תמונות עם קונטקסט רפואי, אז הם רואים למשל בן אדם עומד עם חלוק לבן וסטטוסקופ. או תמונות עם קונטקסט אזרחי. אז רואים סתם מישהו עומד לבוש בבגדים רגילים. אוקיי? Okay. עכשיו, למה בחרו קונטקסט uh, צבאי זה ברור, כי החבר'ה הלאה הולכים להתגייס לצבא, והצבא הולך להיות קונטקסט מאוד מהותי בחיים שלהם. למה הראו להם גם תמונות של קונטקסט רפואי? כי כל המלש"בים האלה, כבר אז היה ידוע שהם הולכים לשרת כחובשים קרביים. אז גם כן, רצו לחבר את זה לקונטקסט שהם הולכים לפגוש בשירות הצבאי שלהם. אז עושים להם הדמיה, אחרי זה הם מתגייסים, הולכים, עושים את הקורס... Uh, חובשים קרבים, הולכים לשרת בצבא, אחרי שנה וחצי מחזירים אותם בחזרה למעבדה, ושוב פעם עושים להם את אותה הדמיית FMRI עם אותו סוג של uh, גירויים, אוקיי? Okay? וכמובן, uh, לאורך כל הסיפור הזה גם בודקים תסמיני PTSD. זאת אומרת, גם בפעם הראשונה שהם הגיעו, כשהם עוד היו מלשאבים, עשו להם כל מיני שאלונים והערכות פסיכיאטריות, לבדוק אם יש להם תסמיני PTSD. וכשהם חזרו אחרי שנה וחצי, גם כן שאלונים והערכה פסיכיאטרית לראות אם יש להם תסמינים PTSD. ומה שגילו זה הדבר הבא. קודם כל, כל החבר'ה האלה אה, הייתה עלייה, זאת אומרת, כשהם הגיעו כמלש"בים, כמעט ולא היו להם, זה, זה הגיוני, כמעט ולא היו להם תסמינים של PTSD. אחרי שנה וחצי, כשהם חזרו, אצל כולם היו כאלה סימפטומים. עכשיו, חשוב לי להגיד, אף אחד מהחבר'ה האלה לא קיבל הבחנה רשמית של PTSD, זאת אומרת, הם לא עברו טראומה צבאית שבאמת ככה דחפה אותם לתוך המחלה, אבל כן היו סימפטומים. לא מספיק חזקים כדי לקבל הבחנה של PTSD, אבל כן היו סימפטומים, וכולם גם דיווחו שהם נחשפו לפחות לאירוע אחד, אם לא יותר, שהיו טראומטיים. וזה הגיוני בגלל שהם חובשים קרבים, וזה אומר שהם לפחות פעם אחת יצא להם לטפל בחייל שהיה פצוע קשה בשטח, ואחרי זה ליוו אותו לבית חולים וכולי, בסדר? אני אומרת את זה לא מהמקום הפוליטי, בסדר? אני שירתתי בצה"ל, ואני חייבת להגיד לכם שאני הרגשתי שהשירות הצבאי שלי היה משמעותי וערכי ולא הייתי מוותרת עליו. אני כן רוצה להגיד רק שמבחינה מוחית, אנחנו צריכים להבין שאנחנו לוקחים ילדים בני 18 שהמוח שלהם מאוד מאוד רגיש, ואנחנו מעמידים אותם בסיטואציות בלתי אפשריות, ואנחנו עושים להם נזקים, בסדר? בואו בוא נשים את זה על השולחן, שוב פעם, אפשר להתווכח אם זה מחויב המציאות או לא, אבל, אבל זה שם, אוקיי? שוב, לא מהמקום הפוליטי, אלא רק, רק שנכיר במציאות. אה, אוקיי. אז עברנו את כל הפרוצדורה הזאת, והחוקרים בעצם הסתכלו על האמיגדלה וההיפוקמפוס, לא במפתיע, כי אלה שני אזורים שמאוד בולטים בהקשר של PTSD, ומה שהם גילו זה הדבר הבא. אותם חבר'ה שלפני הגיוס הייתה להם אמיגדלה תגובתית במיוחד, זאת אומרת, בגיל 17, כשהם הגיעו למעבדה, הכניסו אותם, הראו להם כל מיני תמונות, והאמיגדלה שלהם התחילה להגיב בצורה מאוד חזקה, באופן לא סלקטיבי. זאת אומרת, זה לא משנה אם הראו להם תמונה אזרחית, רפואית, צבאית, האמיגדלה שלהם הגיבה בצורה חזקה. הם היו אלה שהיו בסיכון הכי גבוה לפתח סימפטומים של PTSD שגם היו די חריפים. אז אנחנו רואים פה בעצם שהתגובתיות באמיגדלה היא איזשהו סוג של גורם מנבא. לסיכון לפתח תסמיני PTSD. אז אנשים שבאופן כללי וטבעי האמיגדלה שלהם יותר ריאקטיבית, הם יהיו אנשים שמבחינה מוחית הם בסיכון לפתח PTSD אחרי חשיפה לטראומה. בהיפוקמפוס בעצם גילו אה, תופעה דומה, אבל לא לפני הטראומה, אלא אחרי החשיפה לטראומה. זאת אומרת, כשהחבר'ה האלה חזרו שנה וחצי אחרי השירות שלהם בצה"ל, אלה שהיו להם סימפטומים הכי חריפים של PTSD, גם ההיפוקמפוס שלהם היה הכי פעיל. וזה לא גורם מנבא, זה לא משהו שהיה לפני, אלא זה שינויים בהיפוקמפוס שהתרחשו כתוצאה מהחשיפה לטראומה. בסדר? אז הפעילות יתר באמיגדלה זה גורם מנבא, זה גורם שיכול לעזור לי לנחש במרכאות מי יפתח PTSD אחרי חשיפה לטראומה. התגובה בהיפוקמפוס היא כבר כתוצאה מהטראומה, ובהיפוקמפוס התגובה הייתה סלקטיבית, זאת אומרת הוא לא הגיב לכל התמונות, אלא הוא הגיב לתמונות בקונטקסט רפואי. בסדר? זוהר, את רצית לשאול משהו? בסדר. את עושה לי שלום, זה נחמד. אוקיי, <laughs> okay, פה אני שמתי לכם... את הגרף המלא מהמחקר, אני לא הולכת לעבור עליו, אבל אם אתם רוצים, אם, אם אתם אוהבים גרפים ואוהבים להתעמק, אז יש לכם את זה, וגם יש לכם כמובן את המחקר המלא באתר. זה מחקר של אדמון, הבחור שהוא כתוב ראשון על המאמר, זה מחקר של אדמון משנת 2009, אם אתם רוצים לקרוא אותו. עכשיו אני כן רוצה להגיד משהו על ההשלכות של הדבר הזה באופן כללי. אם אנחנו אומרים שיש מאפיינים מוחיים ספציפיים שיכולים לנבא רגישות ל-PTSD אחרי חשיפה לטראומה, יש לנו באופן תיאורטי איזשהו כלי אבחוני. זאת אומרת, אני, אני יכולה שוב פעם, תיאורטי, אנחנו עוד לא עושים את זה, אבל אני יכולה תיאורטית לקחת אנשים לפני שירות צבאי, לעשות לכולם את הסריקה המוחית ב-FMRI, לבדוק למי יש תגובתיות גבוהה באמיגדלה, ולהגיד, החבר'ה האלה הם בסיכון, אז יכול להיות שהחבר'ה האלה... אני לא רוצה לשלוח אותם לשירות קרבי, כי אני לא רוצה לחשוף אותם לטראומה, בסדר? זה, זה בעיניי כאילו המהלך ההגיוני. הבעיה היא שנכון להיום הדבר הזה הוא לא מספיק מדויק. קודם כל, שוב פעם, אני חוזרת ואומרת שהחבר'ה במחקר הזה, אף אחד מהם בסופו של דבר לא פיתח PTSD כאבחנה פסיכיאטרית. הם פיתחו סימפטומים, אבל שלא היו חריפים מספיק לפתח PTSD. וגם אנחנו בעצם רואים את הדפוסים האלה של פעילות המוח, ברמה של הקבוצה, אנחנו עוד לא יכולים לעשות את זה ברמה של הבן אדם הבודד, זאת אומרת אני לא יכולה לקחת נער אחד בן 17, לעשות לו סריקה מוחית ועל סמך זה לנבא, אני צריכה בשביל זה את הכוח של הקבוצה, את החישוב הסטטיסטי של הקבוצה, אוקיי? אבל בהחלט זה כיוונים שמנסים לפתח אותם, לא רק בהקשר של PTSD, בהקשר של דיכאון, בהקשר של סכיזופרניה, בהקשר של הפרעה דו-קוטבית, אנחנו רוצים להיות במקום שבו אנחנו מסוגלים, על סמך סריקה מוחית, לזהות כל מיני מאפיינים של מבנה או תפקוד המוח, שהם מנבאים לסיכון עתידי לפתח הפרעה פסיכיאטרית, כשהצעד הבא הוא כמובן לתת איזשהו טיפול מניעתי. זה מה שעוזר לי לזהות אוכלוסיות בסיכון. היום אין לי יכולת לזהות אוכלוסיות בסיכון בצורה טובה, בסדר? אז בעתיד יכול להיות שאלה המקומות שאליהם נגיע. יש פה המון המון שאלות אתיות כמובן, יש משהו מאוד פולשני, פולשני לא במובן הביולוגי, זה לא שה-FMRI הוא מכשיר פולשני, אבל פולשני במובן שאני מסתכלת לאנשים לתוך המוח, ומתוך זה גוזרת כל מיני ניבויים על העתיד שלהם, צריך להיזהר מהדברים האלה, אבל בכל זאת כאיזשהו כלי שעוזר לי באמת לזהות אנשים בסיכון, ולעזור להם לקבל החלטות מושכלות לגבי איך הם רוצים להתנהל, זה משהו שיש לו הרבה פוטנציאל. אוקיי. Okay. הדבר האחרון שאני אדבר עליו תחת הסיפור הזה של גורמי סיכון זה שינויים אפיגנטיים שקשורים לציר הסטרס. אז דיברתי על זה קצת בהרצאה הקודמת, זה רלוונטי גם ל-PTSD, שהרבה פעמים אנשים שיש להם כל מיני שינויים אפיגנטיים שגורמים לציר הסטרס שלהם למשל להיות פעיל מדי, או שגורמים לשינויים באזורים כמו אמיגדלה והיפוקמפוס במוח, הם יהיו בסיכון לפתח PTSD. ואני רוצה לספר לכם בקצרה על סדרה של מחקרים מאוד מעניינים, שגם הם ככה, מה שנקרא פה, קרוב לבית. מי שעשתה את המחקרים האלה זאת פרופ' רחל יהודה. היא חוקרת מוח, היא לא חוקרת פה בארץ, היא חוקרת בארצות הברית, בבית חולים מאונט סיני בניו יורק. אבל היא עשתה סדרה, בעיניי מרתקת של מחקרים, על ניצולי שואה ועל הילדים שלהם. והיא בעצם ניסתה להבין האם זה שאתה גדל בבית שבו לאחד ההורים יש PTSD, האם זה מעלה את הסיכון שלך עצמך לפתח PTSD. עכשיו, יש מחקרים עוד מתקופת מלחמת העולם השנייה, שמראים שיש... באמת איזשהו קשר בין היסטוריה הורית של PTSD לבין הסיכון של הילדים לפתח את זה, אבל לא חקרו את זה בצורה מסודרת, כי כמו שאמרתי לכם, PTSD כמשהו רשמי זה רק משנות ה-80. החל מסוף שנות ה-90, אותה פרופסור רחל יהודה באמת התחילה לעשות מחקרים שהתמקדו בשאלה הזאת, היא איתרה ניצולי שואה ואת הילדים שלהם, מה שנקרא דור שני. והתחילה לבחון את הקשרים המאוד מורכבים האלה בין PTSD של ההורים ל-PTSD של הילדים, אוקיי? Okay? אז יש לה מחקר מ-2001 ומחקר מ-2008, ושוב פעם, כל הרפרנסים רשומים לכם מתחת לשקפים, ובמחקרים האלה היא בעצם השוותה או בדקה את הסיכון של דור שני לניצולי שואה לפתח PTSD בהשוואה לקבוצת ביקורת של ילדים שגדלו אצל הורים שהם לא ניצולי שואה. והיא אספה כל מיני מדדים, היא עשתה הערכה פסיכיאטרית, כמובן של הילדים, אה, היסטוריה של חשיפה לאירועי סטרס, עשתה איזושהי הערכה פסיכיאטרית מקיפה של ההורים, כי בהרבה מהמקרים האלה ההורים כבר לא היו בחיים, אז היא, הילדים בעצם סיפרו לה על כל מיני תסמינים שהיו אצל ההורים לטובת סוג של אבחון עקיף של PTSD, זה קצת בעייתי, בסדר? זה לא אבחון רשמי. אבל זה בכל זאת משקף את החוויה של הילדים, כן? שהם חוו את ההורים כהורים טראומטיים. ומה שהיא הראתה, זה את הדבר הבא. קודם כל, בגדול, בממוצע, הורה שעבר את השואה ופיתח PTSD, הוא גורם סיכון שגם הצאצא שלו יפתח PTSD, בהנחה שהוא כמובן נחשף לטראומה. הורה שעבר את השואה ולא פיתח PTSD, לא מעלה את הסיכון שהילד יפתח PTSD, אבל מעלה את הסיכון להפרעות פסיכיאטריות אחרות, בעיקר דיכאון. זאת אומרת, עצם העובדה שההורה שלך עבר איזושהי חוויה כל כך טראומטית, גם אם הוא לא פיתח PTSD, זה השפיע עליו. שוב פעם, זה יכול להיות דרך אפיגנטיקה, דרך מנגנונים אחרים, ואז זה מעלה את הסיכון שלך לפתח כל מיני הפרעות פסיכיאטריות. ומה שהיא עוד גילתה, וזו איזושהי תופעה מעניינת, ש- PTSD אצל האימא, זה מנבא הרבה יותר חזק ל-PTSD בצאצא מאשר PTSD אצל האב. זאת אומרת, התרומה האמאית לסיכון לפתח PTSD היא הרבה יותר גבוהה. בסדר? אז פה אנחנו רואים את זה שוב פעם, אני ככה מסכמת את זה בשורות תחתונות. הבחנה של PTSD באב תשפיע על הסיכון של הצאצא לפתח PTSD רק אם גם האמא מאובחנת עם PTSD. ויש אפקט מצטבר, זאת אומרת אם גם האימא וגם האבא מאובחנים עם PTSD אז הסיכון שלך עוד יותר עולה, אבל בגדול מספיק שר, שרק האימא עם PTSD וזה כבר מעלה את הסיכון, וזה בעצם מה שרואים פה בטבלה. בסדר? רואים את הסיכון מצד האבא, את הסיכון מצד האימא ואת הסיכון המשולב. עכשיו, אני לא אכנס פה לכל ההסברים הביולוגיים, כי אני גם עם עין אחת על השעון ואני רוצה להספיק להגיע לטיפולים, אז אני, אני קצת מדלגת קדימה על השקף הזה, אבל אני כן רוצה להגיד שבאיזשהו שלב הם הגיעו למסקנה שיכול להיות שבאמת התרומה של האימא לפתח PTSD היא תרומה שנובעת משינויים אפי-גנטיים שעובר הילד בינקות. בסדר? זאת אומרת, בגלל שהוא גדל באיזושהי סביבה ביתית שבה יש אימא עם PTSD, אז מן הסתם הילד הזה לא גדל בסביבה התפתחותית אופטימלית, הוא גדל בסביבה שהיא רוויית סטרס, וזה יכול לגרום לשינויים אפיגנטיים. עכשיו, למה האבא פה פחות משפיע, זה לא כל כך ברור, הם כן אומרים, וזה משהו הגיוני, זה איזשהו הסבר אה, סוציולוגי, שאחרי מלחמת העולם השנייה, זה כמובן תקופה שבה בעיקר מי שגידל את הילדים הייתה אימא ולא אבא, אבא יצא לעבודה ופרנס את המשפחה, ואז בעצם הסביבה ההורית היא למעשה יותר הסביבה האמאית, לאבא הייתה פחות תרומה, ואז אם הייתה לך אימא עם PTSD, היא הרבה יותר השפיעה מאשר לך אבא עם PTSD, כי את אבא ראית רק בערב כשהוא היה חוזר מהעבודה. בסדר? דרך אגב, הקיץ של אביה כמובן, זה, זה בדיוק הסיפור הזה. אז מה שהם עשו בעצם ב-2014, הם חזרו על המחקר הזה שוב פעם עם דור שני לניצולי שואה, אבל הפעם הם גם עשו בדיקות אפיגנטיות, ואני שוב פעם לא אכנס פה לכל הפרטים, זה היה מחקר מאוד מאוד מורכב, אני לא רוצה לייגע אתכם, אבל בגדול הם בהחלט הראו שינויים אפיגנטיים בגן שקשור לקולטני קורטיזול בתוך המוח, זה בעצם מה שרואים פה בגרף. כאשר אצל ילדים שלאימא שלהם היה PTSD, השינויים האלה היו בולטים במיוחד. בסדר? אז אני אומרת שוב פעם, בעצם חוויות הילדות שלך, שנובעות מחשיפה להורה עם PTSD, עיצבו את מערכת הסטרס שלך דרך מנגנונים אפיגנטיים, ועכשיו גם כשאתה כבר אדם בוגר, הדבר הזה משפיע עליך, כי אם אתה נחשף לטראומה, כמובן הסיכון שלך... יותר גבוה. אוקיי. Okay. עכשיו, בזמן שנשאר לנו, אני רוצה לדבר על טיפולים ל-PTSD. ואני אתחיל ואני אגיד ש-PTSD היא הפרעה מורכבת, והטיפול בה הוא מאוד מאתגר. א', כי אחוזי ההצלחה של הטיפול הם לא מספקים. הטיפול הסטנדרטי, תכף נדבר, אבל הטיפול הסטנדרטי, האחוזי ההצלחה שלו הם לא מספקים, יש הרבה אנשים שמקבלים טיפול ואו שהוא לא עוזר להם בכלל, או שהוא עוזר להם בצורה שהיא לא מספיק חשובה מבחינה קלינית, זאת אומרת, הם לא מצליחים לחזור לתפקוד מלא. יש אחוזי נשירה די גבוהים, זאת אומרת, אנשים מתקשים להתמיד בטיפול, וזה מהסיבה שהרבה פעמים הטיפול דורש מהם להתעמת עם החוויות הטראומטיות, וזה משהו שבאופן אוטומטי הם רוצים לברוח ממנו. Okay? אוקיי? אז, אז הטיפול עצמו הוא קשה, הוא קשה לבן אדם, uh, וצריך הרבה מאוד חוסן נפשי בשביל להתמיד בו, ו-PTSD זאת לא הפרעה שמאופיינת בחוסן נפשי גבוה, לצערנו. Uh, איזה טיפולים יש לנו? אז הטיפול הראשון והסטנדרטי זה הטיפול התרופתי, והטיפול הזה, אני אגיד קודם, אין... אין, אין אין טיפול ממוקד PTSD, אין כדורים ל-PTSD. יש תרופות שהמטרה שלהן זה לטפל בסימפטומים השונים. אז למשל, יש תרופות נגד דיכאון, יש תרופות נגד חרדה, אפשר לתת כדורי שינה, כדורי הרגעה וכולי. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים היה בחור שהוא חייל משוחרר שסובל מ-PTSD וצילמו אותו, הוא היה בוועדות של הכנסת, בוועדות של הכנסת שעסקו בנושא של לגליזציה של מריחואנה. והוא בא בעצם לדבר איתם על זה שמריחואנה יכולה לעזור לחולי PTSD ויש איזשהו קליפ שלו ביוטיוב שרואים אותו יושב שם ו... צועק על חברי הכנסת, והוא מדבר שם על זה שהוא כל היום לוקח תרופה לזה, ותרופה לזה, ותרופה לזה, ותרופה לזה ושום דבר לא עוזר, זה, זה שובר לב לראות את הדבר הזה. אז זה ככה מתחבר לי לנושא הזה של הטיפול התרופתי. עופרה, את רוצה לשאול משהו? רגע, רק את על מיוט, אז תפתחי את המיקרופון. כן, אם יש זמן, רציתי לשאול על הגרף הקודם. Mm -hmm. ועל המטילציה, ל... זה כן, ועל המטילציה אמרת לקולטנים של קורטיזול, אז גם לא לגמרי ברור לי איך העלאה בקולטנים של קורטיזול זה בעצם עוזר, וגם לא ברור פה למה זה להפך ממה שאמרת, שהכחול, ל-PTSD הוא דווקא הגבוה. את, את רואה שינוי, שוב פעם, אני לא נכנסתי פה לכל הפרטים, יש, יש שינויים אפיגנטיים שהם שונים כתלות בהאם ההורה עם ה-PTSD זה האבא או האימא. Yeah. אז אנשים שיש להם אבא עם PTSD, יש להם מטילציה יותר גבוהה, ואנשים שיש להם אימא עם PTSD, יש להם מטילציה יותר נמוכה. אוקיי? Okay. אני okay. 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 לא רוצה להיכנס פה לפרטים, אבל זה בעצם מראה שוב פעם על איזשהו ציר hpa שהוא ברמות שונות של ויסות. אני אומרת שוב פעם, קולטני קורטיזול בתוך המוח, זה מתחבר תמיד למשוב השלילי, זה המנגנון של הוויסות. Okay. בסדר? Okay. Okay. בסדר, אבל יש לכם את המאמר, אתם יכולים לקרוא אותו אם אתם רוצים את, ה... את הפרטים. אני חושבת שיש שם מיליון אינטראקציות בין עשרים אלף גורמים, אז לא רציתי להגיע אתכם יותר מדי. בסדר? תודה, בסדר. אוקיי, okay. אז דיברנו על הטיפול התרופתי, אמרתי, טיפול לא מאוד יעיל, טיפול לסימפטומים, לא איזה משהו שככה מהפכני. טיפול נוסף זה הטיפול הפסיכולוגי, ויש המון המון כמובן סוגים של פסיכותרפיה. כשאנחנו מדברים על PTSD, אז רוב הטיפולים בעצם מכוונים. למה שנקרא רקונסולידציה של זיכרונות, או קוראים לזה לפעמים בעברית טיפולים לעמעום הזיכרון. אתם לפעמים תשמעו את המושג טיפולים של מחיקת זיכרונות. אני לא משתמשת בזה כי אין דבר כזה, אנחנו, אי אפשר למחוק לאנשים זיכרונות. המונח המדויק יותר זה עמעום הזיכרון, אני תכף ארחיב על זה ואנחנו נבין מה זה. ומה שהטיפולים האלה עוד עושים זה גם תהליך של חשיפה והכחדה. זאת אומרת, חושפים את האנשים... לגירויים שמזכירים להם את הטראומה ועושים הכחדה של התניית הפחד. אוקיי, okay, תכף אני אדבר על זה. Uh, בשנים האחרונות uh, יש לנו גם טיפול באמצעות MDMA. MDMA זה בעצם החומר הפעיל בתוך הסם אקסטזי, וזה טיפול שבדרך כלל משלבים אותו עם פסיכותרפיה, והוא טיפול שנראה מאוד מאוד מבטיח, בסדר? אז אני הולכת להרחיב קצת על הטיפול הפסיכולוגי, אחרי זה אני ארחיב קצת על הנושא של טיפול עם MDMA. טיפולים לאמאום הזיכרון. טיפולים לאמאום הזיכרון מבוססים בעצם על העובדה הביולוגית שכשלי יש איזשהו זיכרון לטווח רחוק ואני מעלה אותו למודעות, בסדר? אני חושבת עליו. ברגע שאני מעלה אותו למודעות, הזיכרון הזה הופך להיות פגיע לשינויים. אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל כל פעם שאתם בעצם מעלות זיכרון, עצם זה שאתם חושבות על הזיכרון, הזיכרון קצת משתנה, חוזר להיות, כאילו חוזר למחסן, פעם הבאה שאתם תשלפו אותו, הוא יהיה קצת שונה ממה שהיה לפני זה. אז בעצם, בניגוד למה שמקובל לחשוב, זיכרון זה לא כמו תמונה שצילמתי במצלמה ועכשיו היא אצלי באיזושהי מגרה בתוך המוח, אלא הזיכרון שלי כל הזמן משתנה ומתעצב כשאני מתעסקת איתו. באופן כללי, תדעו שהזיכרון האנושי, אי אפשר לסמוך עליו. אנחנו, נדמה לנו שאנחנו זוכרים. אנחנו לא, לא כאלה טובים בלזכור דברים כפי שהם קרו, אוקיי? Okay? אז כבר לפני די הרבה שנים הראו שכשבאמת מעלים זיכרונות למודעות, אפשר באופן פעיל להתערב ולשנות אותם, וזה העיקרון שעליו מתבססים הטיפולים האלה של רקונסולידציה. ומה שבעצם קורה בטיפול זה שכשהמטופל יושב בסביבה שהיא כמובן מבוקרת ובטוחה, מבקשים ממנו לשחזר באופן מכוון את הזיכרון של החוויה הרגשית שקשורה לטראומה בכל מיני שיטות. זה יכול להיות דמיון מודרך, זה יכול להיות שהוא יושב וכותב את האירוע, תכף אני אראה לכם, בשנים האחרונות עושים את זה גם עם מציאות מדומה, זאת אומרת, ממש מכניסים אותו לתוך הסיטואציה, והוא יושב, והוא בעצם משחזר את הזיכרון של החוויה הרגשית, אבל הוא בסביבה בטוחה. ואז כשהזיכרון, עובר תהליך של רקונסולידציה, זאת אומרת, כשהוא חוזר חזרה למחסן של הזיכרון לטווח רחוק, הוא עובר עם אום, זאת אומרת, המטען הרגשי שלו מנוטרל, והוא הופך להיות זיכרון פחות טעון, זיכרון פחות טראומטי. עכשיו, אפשר פה להשתמש גם בפרמקולוגיה, אפשר ממש לעשות את הטיפול הזה, עם שילוב של חומרים שמעכבים השפעה של הורמוני לחץ. למשל, יש תרופה שנקראת פרופרנולול. פרופרנולול, פרופרנולול היא תרופה שחוסמת אה, קולטנים של אדרנלין, גם במוח וגם בגוף. אז אם אתה לוקח את הבן אדם, והוא עכשיו צריך לשחזר את הזיכרון הטראומטי, ובאופן טבעי זה מכניס אותו ללחץ, אבל אתה נותן לו תרופה שמונעת את תגובת הלחץ, אז הוא עובר בעצם איזשהו סוג של למידה מחדש על הזיכרון, והזיכרון הופך להיות פחות טעון רגשית. יש לי שאלה. כן, שנייה, אני רק אסיים את השקף, ואז, ואני רק אגיד שיש עדויות ראשוניות, זה הזכרתי קצת קודם ביחס לקורטיזול, אבל פה שאם בן אדם עבר טראומה, ומיד אחרי הטראומה מזריקים לו פרופרנולול, זאת אומרת, מורידים באופן מלאכותי את תגובת הלחץ, זה יכול להיות טיפול מניע, מניעתי לפתח PTSD. זאת אומרת, הבן אדם, נגיד עכשיו, חס וחלילה היה בפיגוע, הגיע לחדר מיון כנפגע חרדה, קיבל זריקה של פרופרנולול, הסיכון שלו לפתח PTSD, כנראה, בסדר? זה עוד קצת מתפקחים על זה, אבל יש מחקרים ראשונים שמראים שזה יכול להיות איזשהו סוג של, של, של מניעה. ואני רק אגיד, במבט יותר הוליסטי, שאנחנו מניחים שברגע שנצליח לטפל בתסמינים שקשורים לזיכרונות הטראומטיים, זה יוביל לשיפור גם בתסמינים האחרים, כי הרבה מהתסמינים האחרים נובעים מהעובדה שהבן אדם כל הזמן שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם משחזר את הטראומה. וברגע שאנחנו עוזרים לו לנטרל את המטען הראשי של הטראומה, אז גם החרדה יורדת, והדיכאון יורד, והעצבנות יורדת וכולי. בסדר? מי רצתה לשאול? אני. כן. <אח> איך אנחנו מבטיחים ששינוי הזיכרון יהיה לזיכרון מתון יותר ולא טראומטי יותר? כי <אז אנחנו <אז> יודעים שהזיכרון משתנה, אבל לאיזה כיוון הוא ישתנה? אז, אז זה בעצם התפקיד של המטפל. המטפל, התפקיד שלו זה לוודא שהשחזור של הזיכרון נעשה בסביבה שנחווית כסביבה בטוחה. הדבר הזה הרבה פעמים ייעשה בשילוב של טכניקות של הרפייה, וכמו שאמרתי, אפשר גם לתת ממש חומרים כימיים שמוודאים שהבן אדם לא יהיה בלחץ, ואז בעצם השינוי של הזיכ... הזיכרון משתנה ביחס למה שקורה לך ברגע הנתון. אז את מעלה זיכרון טראומטי, אבל את עכשיו רגועה, וכשהזיכרון משתנה, הוא פשוט יהפוך להיות זיכרון בקונטקסט יותר רגוע, למרות שהקונטקסט המקורי שלו היה טראומטי. ולכן, זה לא טיפול שהבן אדם עושה לבד בבית, זה לא שאני אומרת לו עכשיו לך תשב בבית ותחשוב על מה שקרה לך באפגניסטן. זה יכולה להיות לו השפעה הפוכה. אני חייבת לעשות את זה בסטינג טיפולי, שיש מרחב בטוח ומרחב שעוזר לי להישאר מבוסתת. בסדר? אוקיי. Okay. עכשיו, בשנים האחרונות, כמו שאתם בטח יודעים ויודעות, יש טכנולוגיה שנקראת virtual reality, מציאות מדומה, שהיא מאוד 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 התפתחה, והיום כל אחד יכול לקנות לו את המשקפיים המיוחדים האלה, ולשחק משחקי מחשב בתלת מימד וכולי, ולראות סרטים בתלת מימד, והדבר הזה ישר זיהו את הפוטנציאל הטיפולי שלו בהתמודדות עם פוביות וטראומה. מתוך הנחה שאם ניקח אנשים ונכניס אותם לתוך מציאות מדומה שחושפת אותם לדבר שמפחיד, ושוב, תוך כדי זה הם בעצם בסביבה בטוחה, עם הרפאיה, עם טיפול פסיכולוגי, הדבר הזה יכול להיות כלי מאוד יעיל. אני אגיד לכם בלי קשר ל-PTSD, שהיום עושים טיפולים של מציאות מדומה ביחס לפוביות ספציפיות. למשל, אנשים שמפחדים לטוס, הולכים... חובשים את המשקפיים האלה, נכנסים לתוך סרט שבו הם עולים על מטוס והמטוס ממריא והם טסים והכל בסדר, וככה הם לומדים לא לפחד מטיסות, אוקיי? Okay? זו פשוט חוויה חושית שהיא כמובן הרבה יותר עוצמתית מסתם לשבת ולעצום את העיניים ולדמיין שאני הולכת לטוס. אז ברגע שהדבר הזה התחיל להתפתח, אז התחילו להתעניין, להתעניין בזה גם כטיפול אפשרי uh, ל-PTSD, ופה אני מראה לכם... Uh, דוגמה ממחקר שהתפרסם לפני כמה שנים, שנעשה בארצות הברית, על חיילים קרביים שסבלו מ-PTSD, ורצו לבדוק אם כשלוקחים ועושים להם כזה טיפול פסיכולוגי של רקונסולידציה עם מציאות מדומה, האם הטיפול הזה יעיל יותר מטיפול שנקרא imaginal exposure, שזה טיפול שבו הבן אדם פשוט צריך לשבת ולדמיין את האירוע. והייתה פה איזושהי הנחה שבגלל שהחוויה בווירט'ואל ריאליטי היא חוויה יותר חזקה, אז הטיפול יהיה יותר אפקטיבי, וגם שיכול להיות שאנשים יותר יסכימו לבוא לטיפול כזה, כי יש בזה גם משהו קצת מגניב של לשים את המשקפיים ולהיכנס למציאות המדומה וכולי. אז כמו שאמרתי, כל הנבדקים והנבדקות פה, זה החיילים וחיילות בשירות פעיל בצבא ארצות הברית, שהיו מאובחנים עם PTSD רשמית, ‫ושרתו בעיראק או באפגניסטן, ושם הם בעצם נחשפו לאיזשהו רואה טראומטי. הפרוטוקול היה עשרה טיפולים של שעה וחצי, בתדירות של פעם או פעמיים בשבוע, והייתה קבוצה אחת שעשתה את ה-Virtual reality וקבוצה אחת שעשתה את ה-Imaginal Exposure, ובעצם עקבו אחריהם לאורך הטיפול עצמו, שלושה חודשים אחרי זה וחצי שנה אחרי זה. ואתם יכולים לראות פה בגרף שהתוצאות היו די מאכזבות, ובעצם <laughs> למרות שבהתחלה כשהטיפול נגמר, אז שני סוגי הטיפולים, גם ה-Virtual Reality וגם ה-Imaginal Exposure, הייתה להם אותה יעילות, ואנחנו רואים פה הפחתה בסימפטומים של PTSD, ככל שעבר הזמן הטיפול של ה-Imaginal Exposure שמר על היעילות שלו, והטיפול של הווירט'ואל ריאליטי בעצם אה, לא המשיכו להשתפר הסימפטומים. אז בסופו של דבר, במדגם הזה, דווקא הטיפול הכאילו כזה יותר חלש, לכאורה, שאתה יושב, עוצם את העיניים ומדמיין, הוא עבד יותר טוב. עכשיו, אני מראה לכם את זה לא כדי להגיד לכם שטיפולי מציאות מדומה הם לא שווים כלום, אלא בשביל להגיד שנדרש פה עוד מחקר, והרבה פעמים מה שקורה זה שכשיוצאת איזושהי טכנולוגיה חדשה, אז נורא מתלהבים ובטוחים שזה ייתן לנו את הפתרון להכל, ואז המחקרים כזה קצת מראים שהחיים הם לא עד כדי כך פשוטים, ויכול להיות שצריך פה עוד עבודה, יכול להיות שצריך להתאים את הווירטואל ריאליטי בצורה יותר טובה, או שיש פה כל מיני גורמים שבאמת הופכים את ה-Imaginal exposure למשהו יותר אפקטיבי, אבל זה בהחלט משהו שככה עובדים עליו עכשיו. הטיפול האחרון שאני אדבר עליו הוא בעצם הטיפול החדש והחדשני ביותר, ברמה שהוא עוד לא טיפול מאושר סופית, הוא נמצא בשלבים מאוד מאוד מתקדמים של ניסויים קליניים, ויש הערכה שתוך כמה חודשים הוא יקבל אישור FDA, וזה טיפול בפסיכדלים וספציפית ב-MDMA, שזה כמו שאמרתי החומר הפעיל באקסטזי. ואני אגיד שכמובן הדבר הזה בא על רקע של הרבה מאוד שנים שבהם סמים פסיכדלים נחשבו למזיקים, מסוכנים, אסורים. זה התחיל בשנות ה-60 בארצות הברית, כשהייתה שם את התנועה של ההיפים וההתנגדות למלחמת וייטנאם, והייתה שם תרבות של שימוש בפסיכדלים, ובעצם הממשל האמריקאי הפך את החומרים האלה לבלתי חוקיים, למרות שכבר אז ידעו שהחומרים האלה כתרופות פסיכיאטריות הם מאוד מאוד יעילים. והעובדה שהוציאו אותם מחוץ לחוק היא לא הייתה מבוססת על שום ידע מדעי, היא הייתה מבוססת על עניינים פוליטיים בעיקר. אוקיי? אז במשך הרבה שנים החומרים האלה היו חומרים אסורים, ובהיותם חומרים אסורים ולא חוקיים, אף חוקר לא עז לחקור אותם כדי לא לקבל איזושהי תדמית של... מישהו שהוא לא במיינסטרים, והדבר הזה השתנה לשמחתי בעשורים האחרונים, ויש היום הרבה מאוד מעבדות מאוד מכובדות שבוחנות את הפוטנציאל הקליני, הטיפולי של סמים פסיכדליים, לא רק MDMA, גם פסילוסיבין ו-LSD ועוד כל מיני חומרים. ספציפית, אני מדברת על MDMA כי בהקשר של PTSD זה החומר שחקרו אותו וזה החומר שכנראה יקבל אישור FDA. אני אגיד לכם שיש ארגון שנקרא MAPS, שאתם רואים פה את הלוגו שלו בצד ימין, MAPS זה ראשי תיבות של Multi-disciplinary Association, for Psychedelic Studies. זה בעצם ארגון שמורכב גם מאנשי מחקר וגם מאנשי טיפול, שהמטרה שלו היא לקדם מודעות לפוטנציאל הטיפולי של סמים פסיכדליים ולהכשיר מטפלים לעבוד עם החומרים האלה בצורה בטוחה. אם זה מעניין אתכם, אפשר להיכנס לאתר שלהם ולקרוא על הפעילות שלהם ועל המחקרים ועל מה שהם עושים. ואני רוצה רגע להגיד פה משהו על הנושא הזה של set וsetting. תראו, סמים פסיכדליים הם סמים חזקים, בסדר? הם נכנסים למוח, הם עושים שם הרבה מאוד שינויים, הם כמובן מעוררים חוויה פסיכולוגית וחושית מאוד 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 קיצונית. ופה זה קצת חוזר לשאלה ש... שזו שאלה, איך אנחנו מוודאים שהדבר הזה לא עושה נזק, הקונטקסט הוא קריטי. אם אני אקח בן אדם שסובל מפי.טי.ס.די ואני אתן לו כדור של MDMA ואני אגיד לו, קח את הדבר הזה, לך הביתה ותהנה, והוא ייכנס לטריפ, הטריפ הזה יכול להחוות כטריפ מאוד מאוד רע ולחזק את הטראומה. לא ככה עושים את הטיפול הזה, בסדר? רק למען הסר ספק. הטיפול הזה נעשה בסביבה מבוקרת, בנוכחות של לא מטפל אחד אלא שני מטפלים, שיושבים עם הבן אדם מהרגע שהוא לוקח את הסם ועד הרגע שהסם מפסיק להשפיע. זאת אומרת, זה סשן שיכול להימשך גם שמונה שעות. הוא נעשה בסביבה מאוד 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 רגועה, והבן אדם עובר הכנה מאוד משמעותית. כדי שהוא ידע למה לצפות, כדי שהחוויה לא תהיה מפחידה. ואם שומרים על הסטינג הזה, הדבר הזה יכול להיות משנה חיים ברמה שהוא יכול להוציא אנשים ‫מאבחון של PTSD. לקחת אנשים שהיו מאובחנים עם PTSD ולשפר את מצבם עד כדי כך שהם כבר לא יכולים לקבל את האבחון יותר, אוקיי? וזה משהו שחשוב להבין. הסטינג פה הוא מאוד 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 משמעותי. עכשיו אני רק אגיד שמבחינת המוח, בגדול, אנחנו לא לגמרי מבינים מה סמים פסיכדלים עושים בתוך המוח. אנחנו יודעים בגדול, ברמת הכותרות, לא בדיוק ברור מאיפה בדיוק בא האפקט הטיפולי ברמה המוחית, אבל אני כן יכולה להגיד שמכל מיני מחקרים שמצטברים, ויש לכם פה הפניה לסקירה משנת 2022 שמסתכלת על ההשפעות המוחיות של הסמים הפסיכדלים, אז זה ברור לנו שההשפעות של החומרים האלה, שוב, ספציפית של MDMA, זה בדיוק על אותה רשת של אזורים שדיברנו עליהם בהקשר של PTSD, שזה היפוקמפוס, והמיגדלה, וקורטקס פרפרונטלי וכולי. זה ברמה המוחית. ברמה הפסיכולוגית, אנחנו יודעים שההשפעה של הסמים האלה היא הרבה פעמים לגרום לאנשים להרגיש תחושה של פתיחות, תחושה של אהבה, תחושה של חיבור, תחושה של התעלות רוחנית. וזאת בעצם חוויה שמאפשרת להיפגש עם הטראומה במצב רגשי מאוד חיובי. ולכן הטיפולים האלה במובן מסוים אפשר גם להתייחס אליהם כסוג של טיפולי רקונסולידציה. כי אתה יוצר איזשהו setting שמאפשר לפגוש את הטראומה במטען רגשי חיובי. ואז הטראומה בעצם שוב פעם נשמרת מחדש שהיא פחות אה, מטלטלת. בסדר? עכשיו... אני רוצה להראות לכם מחקר מ-2021 שהראה בעצם את האפקטיביות של הטיפול. הסכמה שרואים למעלה זה בעצם הפרוטוקול הטיפולי. כשמתחילים בהתחלה עם איזשהו תהליך של סקרינינג, לא כל מי שבא לקבל את הטיפול הזה יכול להתקבל, אתה צריך לעמוד בכל מיני קריטריונים, כי שוב, המטרה היא חס וחלילה לא לעשות נזקים. בהנחה שעברת את הסקרינינג, אתה תעבור איזושהי תקופה של טייפר, שזה אומר... שמורידים אותך מהטיפולים. אם אתה על טיפול תרופתי, אתה צריך להפסיק את הטיפול התרופתי. אז לאט-לאט ככה מורידים אותך מהתרופות, ואז עושים כמה טיפולי הכנה, טיפול שבו אתה לוקח את ה-MDMA, עוד כמה טיפולים שבהם מאבדים את החוויה, שוב טיפול שבו אתה לוקח את ה-MDMA, עוד כמה טיפולים שבהם מאבדים את החוויה, ושוב טיפול, זאת אומרת יש לך המון המון פגישות, אתה לא לוקח MDMA בכל פגישה, אתה לוקח MDMA פעמיים או שלוש, ולפני ואחרי עושים עיבוד פסיכולוגי של הסיפור הזה. אז זה לא זבנג וגמרנו, זה תהליך טיפולי סדור עם פרוטוקול מאוד מאוד ברור. והמחקר הזה היה מחקר uh, double blind, זאת אומרת שגם החולים וגם המטפלים או מי שעשה את ההערכה בסוף של סימפטומים, הם לא ידעו אם הבן אדם היה בקבוצת הביקורת או בקבוצה שקיבלה את ה-MDMA. זה היה מדגם גדול יחסי, בסדר? 91 אנשים עם PTSD חמור, חלק מהמשתתפים פה דרך אגב מישראל, חלק מהאנשים פה מישראל. אני רק אגיד שאני בזמנו שמעתי, למרות שיש נטייה לחשוב שפה בארץ PTSD זה בעיקר חיילים, רוב האנשים שסובלים מ-PTSD פה בארץ, וכנראה ברוב העולם, זה אנשים שעברו התעללות מינית במשפחה. זה אחד הגורמים המובילים ל-PTSD. אז אני אגיד שזה מה שבדרך כלל רואים. ומבחינת התוצאות, אנחנו רואים פה השוואה בין פלסבו עם הטיפול הפסיכולוגי כמובן, לבין ה-MDMA עם הטיפול הפסיכולוגי, ואנחנו רואים פה, אני מתעלמת לרגע מהקווים האפורים, לא, אני לא אתעלם מהאפור, תתעלמו מהלבן, הלבן זה אנשים שפרשו מהטיפול באמצע, האפור זה אנשים שלא הגיבו בכלל, הצבע הבעיר יחסית זה אנשים שהייתה להם תגובה נמוכה, וככל שהצבע נהיה יותר חזק זה אומר שהתגובה היא יותר חזקה, תגובה יותר חזקה זו תגובה יותר טובה. ואנחנו רואים פה אחרי סשן אחד עם ה-MDMA, אחרי שני סשנים ואחרי שלושת הסשנים, ואתם רואים שבקבוצה של ה-MDMA, אחרי בסוף הטיפול, יש תגובה הרבה יותר חזקה והרבה יותר מרשימה ביחס לפלסבו. עכשיו תשימו לב שגם בפלסבו יש שיפור. זה אומר שהטיפול הפסיכולוגי בפני עצמו הוא מאוד יעיל, אבל ה-MDMA נותן פה אפקט מאוד מאוד חזק. ויש פה, אם תסתכלו על רמישן, ‫רמישן זה אותם אנשים, שאחרי הטיפול ה-PTSD נעלם. ותשימו לב שיש פה באזור ה-30 מהאנשים בקבוצת ה-MDMA שנכנסו ל-remission, שזה משהו מהפכני, זה, זה משהו שטיפולים פסיכיאטריים בדרך כלל לא מצליחים לעשות. עכשיו, כדי שיהיה יותר נוח לראות את זה בעין, זה התוצאות של אותו מחקר, רק שפה אנחנו רואים את זה בעצם ככה במין pie chart כזה, אז זה ה-MDMA, זה הפלסבו. ורואים שב-ADMA, eh, 67 אחוז, זה אותו מחקר? כן. 67 אחוז אחרי שלושה סשנים כבר לא יכלו יותר לקבל אבחון של PTSD, ביחס ל-32 אחוז בפלסבו, שדרך אגב זה גם די מרשים, כן? הטיפול הפסיכולוגיה יש לו כוח. אבל זה היה מחקר מאוד מאוד יפה, והמחקר הזה בעצם גרם, המחקר הזה ומחקרים דומים אחרים, גרמו ל-FDA בארצות הברית אה, להעלות את הטיפול הזה על מה שנקרא מסלול מהיר לאישור, בדרך כלל אישור FDA לוקח איזה עשר שנים, ופה הם דחפו את זה קדימה, וכמו שאמרתי לכם, ההנחה היא שתוך כמה חודשים הדבר הזה מקבל אישור FDA, וזה בעצם הפעם הראשונה בהיסטוריה שסם פסיכדלי מקבל אישור FDA כטיפול אה, רפואי, בסדר? והיום יש כבר, כמו שאמרתי, מרכזים טיפוליים ש... מתעסקים עם הדבר הזה. אז למרות שאמרתי לכם שאני לא אוהבת לסיים את היום במין הרצאה מדכאת כזאת על PTSD, אבל אנחנו מסיימים אותה בנימה אופטימית, כי אנחנו רואים שבכל זאת, מתוך ההבנה שלנו של המחלה הזאת והבסיס המוחי, אנחנו כן מצליחים לייצר טיפולים אה, שנותנים הרבה מאוד אה, תקווה. עכשיו, סיום בהמלצה ושיר. המלצה, אם אתם לא מכירים ומכירות, יש סרט תיעודי שנקרא טריפ של חמלה. זה סרט שביים אותו בחור בשם גיל קרני, והסרט הזה עוקב אחרי שלושה פציינטים עם PTSD שעוברים טיפול MDMA פה בארץ, בבית חולים באר יעקב, כחלק מניסוי בינלאומי. יש לכם קישור, הסרט הזה זמין לצפייה בחינם באתר אינטרנט של כאן. ואני לא ראיתי את כולו, אני ראיתי חלקים ממנו שמאוד מאוד טלטלו אותי, טלטלו אותי לחיוב, בסדר? זה כמובן סרט לא פשוט לצפייה, ואני ספציפית ראיתי שם קטעים של בחור, בחור מבית חרדי שעבר פגיעה מינית, נדמה לי מצד האבא שלו, ופיתח PTSD, והוא עובר את הטיפול הזה בשביל להתגבר לטראומה. שוב, אני לא יכולה להגיד מומלץ, קשה לי, זה לא איזה סרט, אתם יודעים, סרט של דיסני שאני ממליצה, אבל... מומלץ, בסדר? אין לי מילה אחרת, אז ככה שווה לראות. סרט בלי סדר. פופקורנה. מה? סרט בלי פופקורנה. סרט בלי פופקורן, נכון, הגדרת את זה יפה. סרט עם הרבה חמלה, דרך אגב, הרבה חמלה והרבה הבנה למצב, וגם עם הרבה תקווה, כי בסופו של דבר, הטיפול הזה עבור הרבה אנשים הוא עובד, וכמו שאמרתי, נותן לנו אופטימיות, ואני רוצה לסיים בשיר שגם כן מאוד נגע בי בפעם הראשונה שקראתי אותו. זה שיר מתוך ספר שנקרא צל אריות של סמדר ויינשטוק, והשיר אומר, הולך ככה: אם תפגוש אדם שבור, שב איתו על סף השבר הארור. אל תנסה לתקן, אל תרצה שום דבר. ביראה ובאהבת הזולת, שב איתו. שלא יהיה שם לבד. זהו.